חדשות ספורט, יום ראשון 1 בדצמבר. היום במחזור ה-11 בליגת העל, הפועל תל אביב מול ביתר ירושלים, 8:15 בערב, שידור ספורט 5. במחזור הקודם הפועל תל אביב ניצחה בחוץ את עירוני קריית שמונה. במשחק נוסף היום במחזור ה-11 חדרה מול מכבי חיפה. אתמול במחזור ה-11 קריית שמונה הפסידה 0-1 למכבי תל אביב. השוער טננבאום של מכבי תל אביב שבר את השיא של אי ספיגת שערים בליגת העל. כל הכבוד לו על ההישג העצום הזה. כמו כן, מכבי תל אביב שברה את השיא העולמי של אי ספיגת שערים מתחילת העונה. במשחק עצמו, מכבי תל אביב ניצחה בחוץ 1-0 את עירוני קריית שמונה משער של יונתן כהן בדקה 33. במשחקים נוספים שהיו אתמול, הפועל חיפה הפסידה 1-3 למכבי נתניה. הפועל רעננה ונס ציונה נפרדו בשוויון 0-0. מועדון ספורט אשדוד וכפר סבא נפרדו בשוויון 0-0, באר שבע הפסידה 1-2 לבני יהודה. אתמול בליגה הספרדית לגנס הפסידה 1-2 לריאל מדריד. היום התמודדו בליגה הספרדית במשחק מרכזי אתלטיקו מדריד מול ברצלונה. אתמול הייתה גרלת שלב הבתים של אליפות אירופה. גרמניה הוגרלה מול פורטוגל וצרפת. גרמניה הוגרלה כאמור עם פורטוגל וצרפת, ועוד נבחרת שתעלה מהפלייאוף של ליגת האומות. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל, היום התמודדו בליגה הישראלית בכדורסל נס ציונה מול גלבוע גליל ומכבי אשדוד מול הפועל ירושלים. אתמול נהריה הפסידה לחולון 95-109. אני חוזר, נהריה הפסידה אתמול לחולון 95-109. ומכבי חיפה הפסידה למכבי תל אביב אתמול 75-93. הפסד למכבי חיפה מול מכבי תל אביב 75-93. עד כאן חספור.